הרעיון שיהודים בגולה מסוגלים לעורר כזה דבר איום ונורא ליהודים אחרים, זה פשוט היה בלתי נתפס. זה הסיפור של מרי פרץ, אותה אישה יהודייה בקזבלנקה, ענייה מאוד, נשואה לגבר עיוור, אימא לארבעה ילדים. כלום חלופי לבן, חלי הבאתם שלי מצרי לעצמתה. שהקהילה היהודית פשוט חוטפים ממנה ארבעה ילדים. מחליק בהם תתעליום, מחליק האזרופיה, כתב מהאגדה. הסיפור הזה באמת זעזע את אמות הסיפים במדינת ישראל. אישה שאחר כך הביאה עוד שני ילדים לעולם וגידלה פה דורות ומשפחה לתפארת. איך העזתם לקחת לה את הילדים שלה? שם בכלל אנחנו גם עברנו קטרזיס, כי החיבור שאנחנו עשינו בין הילדים שמצאנו לילדים שחיפשו ולאותה אם, הפכו להיות משפחה אחת גדולה, מדהימה, מרגשת. אני בקשר מאוד עמוק איתנו. באמת החזרנו להם חיים. לאימא החזרנו את שמחת החיים שלה. יום אחד בחיי היא לא הפסיקה להדליק נרות כדי למצוא את הילדים שלה. הילדים שלה, היום פשוט ילדים מאושרים, בכל החגים הם נפגשים, הם נוסעים ביחד לחול, הם אפילו עשו טיול שורשים במרוקו. נפלה בידי זכות להיות חלק מהדבר הזה ולהיות חלק מהעולם הרגשי של המשפחה הזאת.